כאשר תקום הממשלה, אנחנו צריכים להיות הטלפון הראשון לממשלה אחרת. אל תתלונן, אל תתבחר. אני קמה להיות בתוך ממשלה, גם אם בנט הוא ראש הממשלה, אני קמה להיות בתוך ממשלה. אני כבר אומרת לך שבממשלת ימין, בטח ימין קיצוני, אנחנו לא נשב, אבל כל ממשלה אחרת, ליכוד זה ימין קיצוני? בוודאי. טוב, אני אפתור לכם את החידה. חבר הכנסת שיהיה מוכן לשבת בממשלה בגלל שהוא חושב שבתוך הממשלה אפשר להשפיע, זה חבר הכנסת אילן גילאון ממרצ, ואני כבר אומרת גילאון נאות, אני אוהבת אותו. אז אל תרדו עליו, כי אני אוהבת אותו. ארי, תשמע, הוא חטף כמובן הרבה מאוד חבטות, בגלל שהוא לא פסל את האפשרות לשבת גם בממשלת ימין, כדי לפעול ולעשות. למרות שמרצ נהנית מחיי טריבונה, זעקות מהטריבונה כבר הרבה שנים. אני שואל את עצמי, ברגע הראשון עלה לי בראש המחשבה שאיזה יועץ תקשורת אמר לו להגיד את זה, כחלק מהמאבק בפריימריז, כן? ואז חשבתי לעצמי, לא, איזה יועץ תקשורת יגיד לו, מה, הוא לא מתאבד? אני לא מבין בעסקנות של העיירה, אבל נראה לי שבקרב העסקונה של מרץ זאת התאבדות, ואני אגיד לך עוד משהו, אבל זאת התאבדות סתם, כי נפתלי בנט לא יהיה ראש ממשלה, והוא לא יישב בממשלה שלו, ולא ההפך, ולא שום דבר. כן, מרץ ישבה עם ש"ס כבר פעם. כן, הוא התכוון בנט כמשל, אני חושבת שהוא התכוון לבטא כל ימין. עכשיו, אני מאמינה לו שהוא קמה להיות חלק מהממשלה, וגם אם הוא יגיד שהוא רוצה להיות ראש ממשלה, אני גם מאמין לו. אף אחד לא בא לפוליטיקה בשביל לשבת בגלות אופוזיציונית ארוכת שנים. מרץ נראה לי שמאוד נהנים מזה. עכשיו, העניין הוא שזה לא... תהורים פשוט. ממש. העניין הוא שזה לא התאבדות ולא שום דבר. זה באמת כלום ושום דבר. כי הוא אומר שהוא יעשה את זה בתנאים מסוימים. אז בגר זאב עם כבש זה יקרה, ובתנאי שהזאב לא זאב. הרי שום תנאי שהוא יציב לא יוכל להתקבל על ידי איזושהי מפלגת ימין שתרכיב ממשלה, כי סביר להניח שבבסיס תהיה סתירה. אבל איתמר, נראה לך שיכול להיות גשר, נגיד, בין מרץ לליכוד או... איזה שאלה, אתם מפספסים כאן את הנקודה. אתם מפספסים את הנקודה העיקרית. היום הליכוד שמדבר על שתי מדינות, הוא כמו מרץ, וגם נפתלי בנט, לא רחוק, שמעתם צוחקים. כי זה כל כך בן גביר מה שאמרת. אבל זה כל כך אמיתי. אתם תשבו עם אילן גילאון. רגע, אדוני. אין היום הבדל בין הליכוד שמדבר על שתי מדינות לבין מרץ. זו אותה אג'נדה, זו אותה אידיאולוגיה, אלה קצת יודעים יותר לדבוח. אז אם אתה תהיה מוכן לשבת עם הליכוד, תהיה מוכן לשבת גם עם מרץ? לא, כי הליכוד זה כבר... הליכוד זה כמו הרשימה המשותפת. אנחנו שונים, אנחנו שונים. אם תחוז החזקה ולא ילכו כל עוד קיבינים... אנחנו ימין אמיתי. אתה מעדיף לזרוק ארבעה מנדטים לפח ולא להיכנס עם בנט? לא, למי אתה יותר קרוב בזה? אני אגיד לך משהו, אני מזדהה מאוד איתו, כי בסוף באמת, אם אתה רוצה להיכנס לכנסת כדי לשנות משהו, כנס לקואליציה, תראי את הילדים הקטנים, הרימת התינוקות של המחנה הציוני, שכשבוז'י רצה להיכנס כדי לקבל תפקיד, אמרו לו, לא, מה, להציל את ביבי? בטח, לא בשביל להציל את ביבי, תיכנסו, תעבדו. תעשו את שלכם. לא, אני אגיד עוד משהו, הוא גם החברתי של מרץ. הוא אומר, עדיף לי קצבאות נכים וכאלה, ולא אכפת לי. איתמר, חמוד. אתם לא מכירים את האדם.